ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו ספורט ברשת בשידור חי הישר באולפני רדיו חיפה, משדר פרידה ערב ממוחמד אלאר, פרד רוטן, רוב מס וכל הצוות ההולנדי. הערב נפרדים ומחר מגיע לך, אני אגיע למגרשי האימונים של מכבי חיפה בכפר גל עם המאמן החדש יוסי אבוקסיס. ערב טוב לך גיורא אנטמן. ערב טוב. אז ערב משחק פרידה, והנה פה נציגם של ההולנדים. האם הגעת לפה עם המזוודות, ליאור שלום, הרסת להם אותם? קודם כל הובטח לי שאני נשאר. אתה נשאר? ככה אתה הבטחת לי. אבל אני מפה רוצה לקרוא ליאנקלה שחר. אל תשחרר אותם, יאנקלה לא לשחרר! זה זמן בחירות בחיפה. קודם כל אני קורא לכולם כמובן לצאת ולהצביע, אבל גם יאנקלה צריך לצאת ולהצביע. הולנדים אין או אאוט? אאוט, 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 אאוט. אבל לא פעם, אנחנו אומרים את זה כמובן עם כוכבית, אף אחד עוד לא הודיע שהם הולכים הביתה, אבל זו התחושה בעיר. אני חושב שלפחות אחד מהם יישאר. אני, אתם יודעים, נבואה. אני מעריך שאלך יישאר. אתם יודעים למי נועדה הנבואה. ניצחון היום של מכבי חיפה משנה מיידית את כל התמונה. אתה חושב? והיו מקרים, אפילו זידן בריאל מדריד, היו דיבורים על פיטורין, וכולם יודעים מה בסוף יצא איתו. הוא זכה בצ'מפיונס ליג, אז... רגע, אריאל קלבו כותב, ליאור, אני משלם להם את הנסיעות לנדבג, רמי חזן, אבוקסיס לחיפה, ואגב... אני רוצה לשאול את אריאל. יש לנו גם נציג בלעדי כאן של משפחת אבוקסיס, אם כן, האיש שמשנה כיוון, הוא היה עד עכשיו נציגו של מוחמד הלך כאן בתוכנית, אבל גילינו לפתע שהוא בכלל קרוב משפחה, הוא בן משפחה של יוסי אבוקסיס, ליאור שלום, מה אתה עושה? אתה כבר את כל השירים? לא, אני אסביר, קרוב רחוק של אשתו, של אשתו, רחוק. של שמרית, אז הכל קשור. איכשהו יש קרבה. הבנתי, רק לא אמרנו כמה שאבירם היה להפקה בביצוע טכניקן באולפני רדיו חיפה, משדר מיוחד כאן של ספורט ברשת בדף הפייסבוק 0404, דף הפייסבוק ספורט ברשת, אתר האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה 107.5, לחצו על שונית הספורט ותוכל להזין לנו מכל מקום. נעסוק כאן הערב כמובן בכל דפי הפייסבוק של כל קבוצות האוהדים הגדולות, נעסוק כאן בהחמה גם בביתר ירושלים, היום ניר קלינגר חותם רשמית בביתר ירושלים, כמעט נפלתי מהרצפה על הכיסא ששמעתי את הבשורה הזאת. המאמן, כן. המאמן המתאים בזמן הנכון לטובת ביתר. כן, אבל גיורא, אני לא הייתי פה מבלי שבוע להיכנס, שעבר. מבלי להיכנס... ניר קלינגר עשה עוול גדול ליואב קאץ ולאוהדי הפועל חיפה. אני לא מדבר על זה. לשחקן או למאמן כדורגל אין את היכולת פשוט להתפטר, יש לו חוזה, הוא צריך לעמוד בו. הרי ערן זהבי לא יכול עכשיו להתפטר מגוון ג'ור ולעבור למקום אחר. משה אמיר רוצה... וואי, יש פה אדם מכבי חיפה או שזועד הפועל חיפה. משה אמיר רוצה לפתוח עם עצומה להשאיר את אלח בחיפה. הלוואי. אתה רוצה אותו? כן. מה הוא ראוי? אבל אין צורך. ניצחון היום על הפועל תל אביב, והצוות ממשיך והכל בסדר. שי קספי כותב הוא בונקריס, ואור דרוויש כותב הלוואי שילכו הביתה. ושאול שמה, מה האימור שלך גדי לערב? אני אומר לכם שמכבי חיפה ערב, תנצח את הפועל תל אביב. ואז, אוהדי מכבי חיפה, יכול להיות שבסוף תצטרכו להישאר פה, עם פרד רוטם ומוחמד אלאר. רגע, אני רוצה להבין. כן. הרי אוהדי מכבי חיפה, כן. אין על זה ויכוח, רוצים ניצחון היום. אני לא יודע. אני לא פתוח. אוי ואבוי. אני לא פתוח. אוי ואבוי. אני לא פתוח. אני לא מאמין. אני לא פתוח. וניצחון של מכבי חיפה משאיר את כל הצוות. אני לא בטוח. שאול שמה, אתה יודע מה האימור של מכבי חיפה, תנצח ערב 2-0. ואני גם חושב שמשחק בהזמנה למכבי חיפה. הפועל תל אביב היום, זה משחק שמכבי חיפה צריכה לנצח אותו. הפועל תל אביב מגיע. חגי פלשה כותב, גדי נס תרשום, קאיו נוקם הערב, ינקום הערב. טוב, זה ברור. הפועל תל אביב ללא מספר שחקנים חשובים, כולל דמרי. הפועל תל אביב לא משחק את התקפי. הוא לא יכול לקחת גם לכמה דקות דמרי? הפועל תל אביב לא משחק את התקפי, ואני חושב שזה יתרון למכבי חיפה. אין לה התקפה בכלל, היא כבשה שלושה שערים, אמנם ההגנה שלה עד עכשיו חזקה, אבל... היתרון של הפועל תל אביב על פני מכבי חיפה, ואני אומר את זה בכאב. מתן וויז כותב, ברור שרוצים רק ניצחון, אריק אריק, זה גם בטוח כנראה, זה כותב, רוצים שיעיפו את כל ההולנדים, חיים סיוסה, קאיו ישים גול, כן, בבקשה. הקהל של הפועל תל אביב עדיין איתה. הוא עדיין איתה. בדיוק כמו שהקהל רואה, של מכבי חיפה. הקהל של מכבי חיפה, שאני חלק ממנו, הוא עסוק. תראה מה יאללה רב כותב, הוא את מכבי חיפה שרוב גדן, אם מעדיף להפסיד מול הפועל תל אביב, אני לא מקבל את זה. ולא להפסיד עונה שלמה עם ההולנדים. אני לא מקבל את זה. אי אפשר להפסיד, כי הפסד היום מחסל את העונה, גם אם יהיה חילוף.
הפסד היום הוריד אותנו מתחת לקו האדום. וניצחון היום, ניצחון היום יכול לפתוח דרך חדשה. רגע, יש לנו איתות עם מכבי חיפה, פרסומת אחת 20 שניות, ואנחנו עוברים לשמוע האם באמת נפרדים הערב, מפרד רוטן, מוחמד הלך, רוב מס, ואיוון לא יודע משהו, מאמן השוערים, וכל הפמליה ההולנדית, שעד עכשיו כישלון אחד גדול במכבי חיפה, מיד. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. אין, משדר מיוחד, משדר הפרידה כנראה הערב ממוחמד עלה, פרד רוטן, רוב מס וחולה ובן, לא יודע איך קוראים לו. ארנו ונזבם. איך קוראים לו? ארנו ונזבם. ונזבם, גם הוא בא אליך לזה, הבנו, אני מבין, כל הפמליה הולנדית. הוא לא מגיע לפרלמנט. כן, לפרלמנט החמיד של יורגי. יכול להיות שאתה משהו באוכל או משהו, אתה מגיש להם את זה... לא יודע, בינתיים כל מי שמתחבר איתי, סופו לא טוב, אני אומר לך. רגע, איתנו על הקו שמעון אלבד, ידיעות החובה וויינט, אילן שמעון, ערב טוב. אילן, ערב טוב, חבר. נפרדנו ככה ערב בכל מצב, גם במקרה של ניצחון? לא, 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 אני לא יכול להגיד בכל מצב, במקרה של הפסד אז נפרדנו כך, במקרה של טקו, כמובן תלוי ביכולת, אבל גם סיכוי גבוה ש... פרד רוטן יעזוב את מכבי חיפה, במקרה של ניצחון אני לא רואה סיטואציה כזו. שמעון, הדגש אגב, הפועל תל אביב מסוגלת לנצח הערב 0-0, אני אומר לך. כן, יש סיכוי ל-0-0, אתם יודעים, הפועל תל אביב כבר נראה לי שלושה משחקים ברצף. ארבעה משחקים כבר 0-0, כותב לנו חגי, כן. אז יש סיכוי טוב, ובטח עם ההתקפה של מכבי חיפה שפוריה כל כך. חיים סרנגה, כנראה שיש לו קשר לשלומי סרנגה, כותב, רוטן נשאר בכל מקרה גם בהפסד. אני לא מאמין. אני לא יודע. הביתה, אני שולח את כולם הביתה, עוד לפני המשחק אני שולח אותם, גיאור רנטמן, את כולם. אתה יודע שם כישלון, גיאור רנטמן, אתה יודע? גדי, זה לא העניין של כישלון. הביתה! זה עניין של, של דרך. ינקלה נתן להם את הדרך, והם צריכים להביא את התוצאות, והשאלה עד איפה עוצרים את זה. אני אספר לך שמחר תכננתי, אמרתי מחר יום שבתון, בחירות, והולכים להצביע, ואמרתי, כן, כן, חשוב מאוד להצביע, חשוב לעשות את השינוי הזה, וחשבתי לבוא מחר ככה תיום חופש, אבל הבנתי ציפור קטנה לחשה לי, וציפור מאוד מאוד בחירה, אל תוציא מחר את התוכנית לחופש, מחר תשדר, מחר יהיה לך משדר אש. של בחירות? לא של בחירות, אני לקחתי חופש כי אני לא יכול. מחר משדר מיוחד אמרו לי, מכבי חיפה מהפך מחר, לא רק בחיפה, מחר מהפך גם במכבי חיפה. כך אמרו לי, מהפך כפול. מה אתה אומר, שמעון? קודם כל, צריכים להסתכל על המשחק הערב. מכבי חיפה מגיעה בהרכב חסר מאוד, אתה יודע, יש כמה שינויים בהרכב. גם הפועל תל אביב בהרכב חסר מאוד, שמעון. בלי עומר דמרי, בלי בלמים, בלי ידי גוטליב. נכון. אז היית מושב מכבי חיפה נצח, זה מה שגיורא אומר. אבל עדיין מכבי חיפה עם סגל מספיק חזק, עם אלה שישחקו. למה, גיורא? הסגל של מכבי חיפה לא עולה על זה של הפועל תל אביב. הוא לא עולה. הפועל תל אביב משחק הנראה שלהם מצוין, הם סברו אם אני לא טועה. לא, אבל אין תירוץ להגיד שאם שחקן או שניים לא ישחקו במכבי חיפה. ברור, ברור, כי כולם בינוניים באותה רמה. השחקנים המחליפים של מכבי חיפה, לדעתי, לא נופלים מהשחקנים האלה שהיו אמורים לפתוח. כן, סתם דוגמה אפשר להגיד, ריינן מול חבשי. חושב שחבשי יותר טוב מריינן, והוכיח את זה גם עד עכשיו העונה. אילן צמח כותב, אסור לתת לקרמר לשחק. אבל הוא קובי לוי כותב, אולי ינקלה מביא, לא יכול להגיד, אתה יודע, לא יכול להגיד שזה, בכל זאת הוא, רק מחר הוא יתפנה מתפקידו כאן בחיפה, אז אי אפשר, כן, סליחה, כן. בבקשה, שמעון. אז אם אתם רוצים לשמוע את ההרכב בכל אופן, המשוער למשחק הערב הזה, חיים אוף בין הקורות, מבוקה, חבשי, דו סנטוס, רז מאיר, מנג'ק נטע לוי, שלומי אזולאי, ככל הנראה, עמיד זנתי שיחליף את רוקביצה, קרמר והוואט. אני חושב להושיב את רוקביצה על הספסל, זאת טעות, גיאור אנטמן. רוקביצה זה השחקן, דעתי הוא אס של מכבי חיפה. בייחוד כשהפועל תל אביב ישחקו יותר צפוף. אני אסביר לך למה הם מושיבים את רוקביצה על הספסל. רוקביצה משחק על חוזה. הוא מסיים את החוזה שלו בסוף, העונה יש אופציה למכבי חיפה. אם שחקן שמשחק על חוזה לא מצליח להביא מספרים, אבל אני שם לו ששוב רואי קיאט לא בסגל. מה הסיפור הזה איתו שם? מסמיות הדרך החוצה? לך מכאן? מה עושים לו?
לא רוצים, אני יכול להגיד לך את האמת, לא מחזיקים יותר מדי. שימון, הוא קיבל מספיק הזדמנויות. 400 אלף יורו נטו בעונה שחקן שמושיבו אותו ביציע. אצל פרד רוטן לא משחקים לפי הכסף, ולראיה הוא גם ספסל את ריינן. הוא ספסל את ריינן. מה עם סומה? מה עם סומה? מה עם נמוך קומה מלא עורמה? מה קורה איתו? הוא אמור לשחק היום, אבל אנחנו אומרים את זה כבר שלושה משחקים שהוא מתחמם. הוא לא ישחק. אני מוכן להתערב על זה. לא, הערב הוא לא, כי זה משחק פרידה. אולי 4-5 דקות הוא ישחק. אבל ראינו שמוחמד הלך לשכב על הגדר בשביל רוטן. יכול להיות שהערב הוא ייתן לו סגר. אני מעריך שהגדר היא גדר מגומי. או מפלסטיק, זה לא גדר. כל השחקנים שנחשבים לבחירים, למרוויחים הגדולים במכבי חיפה, שזה קהת, שזה גל אלברמן, רמי גרשון שפצוע, שחקנים שלא נספרים על ידי... חובב על קובי כותב, גדי, תאמר לאנטמן, יתכונן, מחר הוא יקבל טלפון. איך אתה עם יוסי אבוקסיס, אגב? כמו שעם כל האחרים. לא, אתה ביחסים טובים איתו? לא צריך להיות יחסים טובים. אני חייב להתערב פה. השאלה צריכה להישאר... אתה בכלל יש לך קשר משפחתי. איך אנטמן עם מכבי חיפה, עם סמל של מכבי חיפה, שערים פה שוערים ענקים... אנטמן שומר על מכבי חיפה, לא אומר רבע מילה רע פה. רק שבוע שעבר הוא התעצבן כאן. לא שהוא עמית שלי פה באולפן, הוא חייב להיות במכבי חיפה, כי גם ראינו שהיה אצל מרקו, היה גם עוזר מאמן. מרקו היה אצלך כמאמן מכבי חיפה. אנשים לא הבינו את זה. מרקו, יש לו בעיה של יחסי ציבור. הוא לא מתקשר את עצמו טוב. הוא מאמן מעולה. כן. נכון, אני צודק, יורא. כן, הוא עושה עבודה יפה באולימפית גם. אם הסגל של מרקו היה נשאר עם הדרך של מרקו, היה לנו את כל היפיות של באר שבע ושלנו. יש לי איתות מתל אביב, אבל שימון אל בזימור שלך, הביתה הלילה או הביתה מחר בבוקר, ההולנדים? אימור שלי, תקו או אפס או תקו אחד, והביתה. אימור שלך, מחר יש תוכנית ספורט ברשת ביום השבתון בחמש או לא? מחר זה חובה. אז גמרנו. מחר כאמור כנראה משדר מיוחד של ספורט ברשת, נפרדנו כך מהצוות ההולנדי, אני אומר לכם בכל מצב, גדי אל תהיה בטוח שיפרדו מכל הצוות, נפרדים מהם בכל מצב, אני חושב ככה אני חושב, שההולנדים הם לא מקשה אחת, יאנקה לשחר ואוזי מור לא יתנו להם להמשיך, הם לא יתנו להם, יאנקה לרוצה להצליח, רוב מס הגיע הרבה קודם, ג'ורדי קרויף שהיה מנהל מקצועי במכבי תל אביב, הוא פיטר איזה 10 מאמנים, אין שום סיבה הגיונית שהלך לא, שמעון אלפד, ידיעות אחרונות בוויינט, תודה רבה לך, ערב טוב, לכם ערב טוב, פרסומת 20 שניות ועוברים לשמוע על ההכנות של הפועל תל אביב הערב, האם באמת הם באים לנצח את מכבי חיפה 0-0. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. אתה יודע ש... כן, חבר השידור החי, כן. היה נהוג ששחקנים עוברים מקבוצה לקבוצה, אז יש סעיף שהם לא משחקים נגד אותה קבוצה ממנה הם באו. מושלים, כמו קיים. אין את זה היום. היום אתה רואה שחקנים שכובשים נגד הקבוצה שלהם, הם לא שמחים. אז היום, אני חושב שהיום לקאיו... קאיו יעשה סמבה. סמבה אומרים... לקאיו כנראה יש היום אמביציה הרבה יותר גדולה. השאלה אם הוא מסוגל. בוא נראה. אני אגיד לך מה הוא מסוגל. לקאיו יש בעיטה טובה מאוד. הוא יבט הרבה מרחוק היום, כמו שהגנה... מתי ראית אותו פעם אחרונה? ראיתי אותו פעם אחרונה מפקיע נגד אשקלון. לא, לא, מתי ראית אותו בכלל בפעם אחרונה? אני הבנתי שהוא... הוא היה אצלך לקוח קבוע. עכשיו, בתל אביב יש הרבה אוכל טבעוני, הוא מרזה. לא היה אצלי אצל המתחרים, הוא היה. כן. ושם הוא אכל הרבה שומן והרבה שומן טרנס. בתל אביב, אתה יודע, זה יותר קליל כזה, אז הוא כבר רזה. אבל הנה, אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב לכם. אז קאיו מחכה למכבי חיפה? אתה עוד לא יודע איך. הוא? כבר שבועיים, האיש הוא קפיץ. הוא מחכה שמכבי חיפה תגיע, ואיך אומרים, להחזיר אותם בידיים ריקות מושפלים. אני יכול לומר לך, השנאה למהלך שמכבי חיפה עשתה כלפיו, היא כל כך... אז למה הוא לא שונא את העשירי לחודש, שיאנקלה משלם לו שתי שליש מהמשכורת? למה לשנוא את מכבי? שיסלה את העשירי לחודש 11, שיאנקלה משלם לו שתי שליש מהמשכורת. כן. למה? טוב, אתם יודעים איך זה הולך. ברור, ברור. קלינגר לקח גביע בפועל חיפה, ותראה איזה סינה יש שם. כל מאמן או כל שחקן שנפרדים ממנו לא יפה, בא שחקן, חתם על חוזה, ו... חוזה עתק. זרקו אותו, לכאורה, כן, להתאמן עם הנוער, איבד מכושרו, איבד מיכולתו, השחקן הזה מלא מרירות, מה זה דבר... רגע, אני רוצה לומר לרונית אריאלי, ראיתי את בעלך אתמול, אבל לא יכול להקריא את ההודעה הזאת, אותה לא יפה, כי אם הודעה מכובדת בלי כללות, אנחנו נאמר את זה, אני לא חושב שזה, אבל יכול להיות, באמת, יש דבר כזה שנקרא ששחקן רוצה, באמת, כן, גיורא... אז או שהוא יפקיע שער, או שהוא יקבל אדום, אחד מהשניים. יותר מזה, אם הוא מפקיע שער, בלי כוונה, מעניין לראות אם הוא שמח או לא. הוא אולי יוריד חולצה בתמונה ש... הוא ירקוד סמבה. גיורא, הוא ירקוד סמבה. הוא וואה. כמו שאשר אמר, אני לא רציתי להשתמש בזה ואני ידעתי את זה.
קאיו שונא את מכבי חיפה. אשר אמר... למה לשנוא את מכבי חיפה? למה? קבוצה שנתנה לו... אני הייתי מאוד אוהב... מאוד אוהב את ינקלה שחר, שמשלם לו שתי שליש מהמשכורת, ואולי יותר בעשירי ל-11. וזה עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים. זה תשאל אותו. אז זה שנאה כזאת, כך הוא אומר לחברים באימונים, אשר גולדברג? לא, הוא אומר באימונים, הוא מלהיב אותם. הוא אומר להם, אנחנו צריכים להחזיר את מכבי חיפה, לנצח אותם, להביס אותם. יש מוטיבציה C, אבל אתה יודע, לא תמיד מוטיבציה מספיקה לנצח, כי יכולה לי להיות לי C המוטיבציה לעשות משהו, וזה לא מספיק. מוטיבציה זה דבר טוב, אבל זה גם דבר מקובל. הרי כל שחקן שעזב קבוצה בחרי אף, אז כואב לו ורוצה להוכיח. אתם רואים זה באנגליה. רגע, בוא נצרף ברשותך את יעקב בוזגלו. יעקב, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. באולפן גיאור אנטמן, ליאור שלום, נציגו של מוחמד הלך, וממחר נציגו של יוסי אבוקסיס. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, העיתונאי בעיניי. יעקב בוזגלו, יכול להיות שבאמת קאיו כל כך ישנא את מכבי חיפה ערב, שיעשה הכל כדי לנצח אותה? זה ממש שטויות. שחקן יכול לבוא עם מוטיבציה שיא, ולא לפגוע. רק תתקרב לדיבורית שנשמע אותך, יעקב, כי לא שומעים אותך טוב, כן. אני אומר, שחקן יכול לבוא עם מוטיבציה סיב ולא לפגוע, ויכול להפוך, לבוא אדיש, ופתאום מתמזל מזלו, והוא מול שוער, ויכול להציע. כל פתוח. אבל הוא אדיש, בפולטרים אדישים לקראת מכבי חיפה, או מבינים שזה משחק שיחרה את גורלו של פרד רוטן במועדון הירוק? אני חושב שהפולט תל אביב נמצאת במצב לא יותר טוב בהרבה ממכבי חיפה. שתי הקבוצות שוות, ביכולתן כרגע, לדעתי, אחד של תקו אפילו מאופס. מעמדו של רפואה בסדר? אשר, מה אתה אומר? נכון, עכשיו אני לא יודע על דברים. תראה, המצב בטבלה גורם לדיבורים, וקובי רפואה אינו מתכחש. תראה, קבוצה שמפקיעה שלושה שערים, ולפני זה דיברה על הבאתם של אחמד, על העשרה אחמד עבד, על דמרי, שחקנים שהם עשו את ההתקפה של הפוטיב, ועל זה היא הייתה אמורה להיבנות, ופתאום רק שלושה שערים בשמונה משחקים, אז הקבוצה קרובה מאוד לקו האדום, ובפוטיב רצו להיות יותר קרובים לפלייאוף העליון. אשר, אשר, כפי שנהוג לומר, אני אומר לך, מכבי חיפה ערב מנצחת את הפועל תל אביב. אני חייב לשאול אותו שאלה. תנצח. ולמרות זאת, פרד רוטן ילך הביתה. מה אתה אומר על זה, יעקב בוזגלו? אם הניצחון, הוא הולך הביתה. אני יכול להגיד לך מה אמא שלי אמרה. כן. או ביו או בנישט. פרש נמק הסבר? או כן או לא. הבנתי. מה אתה אומר, יעקב בוזגלו? לי נראה שלקחו את שני ההולנדים כדרך, והם לא נבחנים על ידי נבחנים. יעקב, אל תראה את ההולנדים כמקשה אחת. למה אבל מוחמד הלך על פי הפרסומים נשכב על גבוה על הגדר בשביל פרד רוטן? פיטר המון מאמנים והביא אחרים. אין דיכוטומיה ככה, שזה לא עובד ככה. הוא מנהל מקצועי והוא מאמן, הוא יכול להחליף אותו. הוא מנהל, מה אתה אומר גיורא? עובדה שאלה תתעקש על איתי מרדכי כעוזר מאמן ישראלי. השאלה היא איך ינקלה נותן את הסמכויות למועלך. מה חלוקת הסמכויות במכבי חיפה? שאלה מצוינת. ולפי זה יקבעו דברים. אני חייב לשאול את אשר שאלה. אוקיי. בזמנו... ליאור שירזלי, לקחתי את זה לתשומת ליבי, שאני לא אקלקל את המסגר. בזמנו, בתקופת סמי סגול, טבע הראשם היית המושג שאלי כהן הוא השריף שבא לעשות סדר בוולפסון, במתחם חודרוב היום. עדיין יש בלגן במתחם חודרוב עם קובי רפואה והשחקנים, כי אנחנו שומעים ש... איזה בלגן? אני ככה שמעתי מכמה חברים עוד... הוא מאמן מצוין לדעתי קובי רפואה. שהאדמה שם גועשת במתחם חודרוב, זה נכון? אשר? לא, אני לא חושב שהיא הרשת גועשת, כי כל השחקנים שהגיעו על זה קובי רפואה משחקים. אתה רואה, השוער לפקוביץ' הוא... הניסנובים מרוצים מקובי רפואה? ומה שהוא השיג עד עכשיו? אני לא שמעתי אותם אומרים משהו אחר. הם לא מרוצים מהמקום בטבלה. אני לא חושב שהקבוצה, האימונים הם מצוינים, השיחות מעולות. ותראה, שים לב, שחקנים צעירים, כמו רמזי ספורי. רמזי ספורי כבר בן 25. לא, שחקנים שהם נולדו בקבוצה, בהפועל תל אביב. רז שלמה, אתה עוד מעט תשמע עליו שהוא בנבחרת ישראל, שחקן מצוין, ועומרי... כן, אבל ראינו גם ששוער בית של הפועל תל אביב, אריק ינקו, הוא מספסל אותו. ויש לי רגע של יעקב בוזגלו, שחקנים באמת משחקים בשביל מאמן, כמו שאנחנו רואים את בני יהודה, בשביל יוסי אבוקסיס, כי במכבי חיפה אנחנו אולי השחקנים לא משחקים בשביל פרד רוטן גם. אני חושב
חושב שהמעמד של קובי רפואה מאוד חזק בהפועל תל אביב, למרות שזה נראה פחות בגלל כיבושי השערים. הם מחטיאים המון, כמו שכותב אבי אלבז, כן. הם מגיעים להרבה מאוד... יעקב, אל תשכח שזה רק שמול מכבי חיפה לא יתפסו פתאום יום, אתה יודע, זה החשש שלי. לא, אני נראה לי שזה משחק באמת שיגמר על חודו של שער במקרה הטוב. כי בסך הכל ההגנה של הפועל תל אביב מאוד חזקה ומסודרת. מכבי חיפה יש לה את הכלים, וזה משחק שבסופו של דבר יתאזן. יעקב מוזגלו יקירי, תודה רבה לך וערב טוב. לא רציתי לדבר איתך אפילו לביתר או שרק, אנחנו עוד נעבור לירושלים, יש התפתחויות בירושלים. יעקב, תודה. כל טוב. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, תודה רבה גם לך, שיהיה לך ערב טוב. ערב טוב, ועוד שעתיים. אימור, אימור על התוצאה, אימור? האימור שלי, עוד פעם, טייקו ללא שערים. אז מחר משדר מיוחד של ספורט ברשת, משדר פרידה מפרד רוטן, אם זה טייקו אפס. מחר, אבל יום חופשי, לא עובדים. אז זהו, גם אני חשבתי את זה, אבל אמרו לי, אל תצא, אל תוציא מחר, כי מחר יהיה בלגן. אז אל תוציא מחר. אז לא הוציא. אשר, תודה רבה, יקירי, ערב טוב. ערב טוב לכם. פרסומת אחת, 20 שניות, ומיד לאחריה אנחנו עוברים לדרמה בירושלים, הדרמה והעימות החם בין ביתר ירושלים לבין הפועל חיפה, שיגיע עד למוסדות פיפה, וופה, איפה שאתם לא רוצים, מיד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי נס. כן, אנחנו בספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה, ואנחנו מיד נצרף לכאן את תומר לוי, ספורט 5, כדי לשמוע את קונים מביתר ירושלים, שמנה היום עד כמה מפתיע את ניר קלינגר כמאמן הקבוצה, גיורא. במקרה. תומר לוי בזמן האחרון ישיר. זה הפגזה של תומר לוי. חד וישיר, קשה מאוד, קשה מאוד לעצור אותו. מה אתה אומר ליאור שלום? מה אתה אומר על המעשה של ניר קלינגר? אני אומר שניר קלינגר, באלף אלפי הבדלות, הוא עשה מעשה נבלה להפועל חיפה. לא, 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 זה לא מעשה נבלה. בספורט אתה לא יכול להתפטר. ערן זהבי מקבל עכשיו קבוצה... זה לא מעשה נבלה, אני לא מסכים איתך. מקבל עכשיו הצעה מקבוצה בכירה יותר בסין, הוא לא יכול להתפטר מגואנג'ו, זה לא עובד ככה. אבל... יש דיני עבודה בכל מדינה, ויש דיני ספורט. אז הוא התפטר, הוא יצטרך לשלם. כי אם יואב... אבל הוא הציע לו כסף. אין ויכוח על זה. תפריד בין הצד האמוציונלי. אין לי אמוציות להפועל חיפה. לא, ותפריד בין זה לבין הצד המקצועי. בצד המקצועי יואב היה צריך לפטר אותו. שכל אחד עושה את השיקולים שלו. ואם ניר קלינגר עשה שיקולים שמתאימים לו, זה מה שהוא עשה. ואם צריך לשלם על זה... הוא היה צריך לבוא ליום בצורה אחרת. רגע, תומר לוי מבקש, מתנצל, הוא לא יכול לשידור, תכף נעלה מישהו אחר בירושלים. את הדרך שצריך לעשות דברים בין יואב קץ לבין המאמן, הם יודעים ביניהם. אני, באמת, ליבי היה לא יודע הפועל חיפה. בא מאמן, הספינה טובה, הפועל חיפה, ואני אומר את זה לא בפוזיציה פה שאני עוד מכבי, היא מועמדת מספר אחד לירידה כרגע. בא מאמן, שהוא כביכול מנוסה, שהוא הביא גביע, שהוא הביא הצלחה עונה שעברה, אחרי שהוא בנה קבוצה, סלחו לי, גרועה ואיטית, בורח, לוטש את הספינה, ועוד לא רוצה לתת פיצוי מינימלי לבעל הבית, שאולי ככה יוכל לעזור להפועל חיפה, להתחזק לקראת ינואר, כי אנחנו יודעים שזה לא מאוד משופע בכסף. ויואב קץ בינואר, הוא יצטרך לפתוח גם את הכיס לשחקנים, והוא יצטרך עכשיו גם... אז מה קרה? מה אתה רוצה שאני אזיל פה דמעות? מה קרה? תשמע, לא יכול להיות שמאמן בא ועושה כזה דבר למקום העבודה שלו, הוא לא היה רוצה, לצורך העניין, שעדן בן בסט, כביכול התפטר והלך להפועל באר שבע, הוא לא שמח גם. זה לא עובד ככה. טוב, תכף אנחנו נהיה כאן עם נועם רגב, כי יש איזה שהתפתחו שם, לכן תומר לוי כותב לי, הוא מתנצל, הוא לא יכול כרגע לשידור, הקפיצו אותו, אז אנחנו תכף נבין מה קרה. תשמע, ביתר ירושלים... המינוי כבר אושר, כלומר, ניר יכול לעבוד שם. ביתר ירושלים זה פול טיים ג'וב לעיתונאי, מסכן תומר לוי. למה מסכן? מה, זה כיף לסכן ביתר ירושלים? מה, במכבי חיפה זה לא פול טיים ג'וב? מה קרה? למה מסכן? ביתר ירושלים זה קבוצה... מה שיהיה מעניין... כן. שקלינגר אמנם נסע לירושלים, משחק הבא הוא פה בחיפה, בסמי עופר, נגד מכבי חיפה. שבוע הבא, כן. שאמור להתקיים טקס לקריאת היציע על שמו של אבירן. הולך להיות מעניין מאוד בשבוע הבא פה. ועד כמה זה יכול להשפיע על שחקני בית, אתה בא עם מאמן חדש? חד משמעית. אתה מגיע לכאן, אתה מגיע מול מכבי חיפה, שגם היא כן תראה לי. חד משמעית. ושוב יהיה מפגש של יוסי אבוקסיס מול ביתר ירושלים. חד משמעית, אני מודיע לך שהגעתו של ניר לביתר מיידית עושה טוב.
הוא יארגן ההגנה שלהם תשתנה בארבעה ימים. הוא יארגן אותם ברמה שהוא לא ירצה להפסיד, קודם כל, ומבחינתו צורת המשחק תהיה בהתאם, לא להפסיד, וכל תוצאה שהוא לא מפסיד, הוא כבר יצא טוב מזה. אבל יש לו שם חבית חומר נפץ, שהוא כבר פעם מתמודד לערן לוי. יש לו להעביר עד ינואר את החבית הזו, כששלושה שבועות פגרה. זה לא מעט זמן, זה לא מעט זמן. שלושה שבועות פגרה, ונשאר לו... אבל יש לו את דצמבר. חודש דצמבר. דצמבר מלא, כן? אוקיי. שילמד מדרפיץ' וברדה איך מנצלים שחקנים לטובת הקבוצה. שמעון דאדו כותב, שבוע הבא קרב היורדות, מכבי חיפה נגד ביתר ירושלים. מי היה מאמין? מי היה חושב את זה נכון כרגע. רגע, אני נועם רגב, דובר הפועל חיפה, איתנו לקו. נועם, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. אז את תגובותכם למינוי הזה שניר, קודם כל, יש לכם מאמן? בתוך 24 שעות הקרובות, ואולי לפני כן, תצא הודעה על מאמן חדש. מי המועמדים? יובל נעים, זה סגור. או אמיר תורג'מן? יש שני מועמדים, יש כמה מועמדים, שניים הם המועמדים המובילים, יובל נעים ואמיר תורג'מן. יובל נעים הסכים להגיע בלי עוזר מאמן ולהסתפק בבן מרגי? למה זה להסתפק? בן מרגי יש מוכשר מאוד. מה זה להסתפק בבן מרגי? 100% אבל אמיר תורג'מן דרש אותה. בן מרגי בשר מבשרה של הפועל חיפה. נכון, אין לי שום טענות. אני רוצה לשאול. אמיר תורג'מן דרש אותה. לא מקבל את המשפט הזה להסתפק בבן מרגי. זה שני סוגי מאמנים שונים בתכלית. ומה יותר מתאים לדנ"א של הפועל חיפה? אחד מוטיבטור. נועם? לא שמעתי, אתם שאלתם אותי, לא כן, שמעתי. כן, אמרתי שני סוגי מאמנים שונים בתכלית, ואיזה מהם לדעתך מתאים יותר לדנ"א של הפועל חיפה? תראה, מי שיחליט זה יואב קץ, אני לא יודע מה זה דנ"א של הפועל חיפה, אני יודע שכרגע קבוצה במצב לא טוב, היא לא ניצחה מהמחזור הראשון, עזב אותה מאמן למרות שהוא היה חתום תחת חוזה לעוד שנה וחצי. אני יכול להגיד ברח, נור, זה לא בושה. בצורה מאוד לא מעוררת כבוד, וצריכה מאמן חדש. אגב, אני נכחתי לבקשת יואב, יחד עם הצוות של הקבוצה, בפגישות עם שניים המאמנים. שניהם מועמדים מצוינים, עשו רושם טוב, כל אחד כמו שהזכרתם, סגנון אחר. סופו של עבר יואב יחליט תוך 24 שעות, נודיע על מינוי, אולי זה לפני כן, הקבוצה חייבת... אתם הולכים לנהל תביעה עם ניר קליגר? אני מבין שאתם פונים עכשיו למוסדות וופה, פיפה, ואתם הולכים להתלונן עליו. אני לא יודע בדיוק מה הולכים לעשות, אבל כמובן שזה לא יעבור לסדר היום, זה כבר יואב אמר את זה. לא, אני אמרתי קודם, כמו ששחקן לא יכול להתפטר, גם מאמן לא יכול להתפטר. מה אומר החוק? קודם כל, הודעה מראש של חודש, והוא היה אמור להישאר בלי עבוד, כביכול ככה, זה עד ה-24 בנובמבר. קדי, זה לא בדיוק ככה, בספורט יש חוקי עבודה אחרים. בספורט יש חוקי עבודה אחרים, הוא לא יכול להתפטר. יש חוקי עבודה, אנחנו במדינת ישראל עובדים בחוקי המדינה של מדינת ישראל ולא לפי חוקי הספורט. אני יודע את זה, יש הלכה שאומרת שבספורט, כמו שאירן זהבי סיינתי קודם, הוא לא יכול להתפטר מגואנג'ו ולעבור לבוצה אחרת. ניר עשה טעות מבחינת הדרך שבו. ניר עשה טעות מבחינת חוקי עבודה. עשה טעות, אבל ניר קלינגר מבחינה מקצועית התקדם, הולך לביתר ירושלים, אין מה לעשות. ביתר ירושלים זה מועדון הרבה יותר גדול מהפועל חיפה, מה לעשות? בסדר, יש דרך לעשות כל דבר. נחיה ונראה, כן. אז זה לגבי הסיפור של ניר קלינגר, זה היה. ואנחנו מתעסקים במאמן החדש שיבוא, שוב, כמו שאמרתי, שניהם הותירו רושם טוב, באו מוכנים, כל אחד מה שנקרא פרס את המשנה המקצועית, היו שיחות ארוכות מה שנקרא, שיחות לעומק, יואב ביקש לדעת כל מיני דברים, תיאום ציפיות, מה שנקרא רעיון עבודה במרכאות מעמיק. מה לגבי סוגיית עוזר המאמן? זה חוזה לעונה וחצי או רק עד סוף העונה? עד כמה שאני יודע, זה עד סוף העונה עם אופציה כמובן. עם אופציה, כן. שאלה באיזו ליגה? נועה, מה לגבי סוגיית עוזר המאמן? לא, כי יש הפועל חיפה נראה, סלח לי נועה, ואתה יודע, אני מודאג מאוד בשביל הבן שלי, שאוהד הפועל חיפה, איתמר שלי, הוא דואג, הוא רואה את הפועל חיפה מתרסקת. חברים, זה עוד מוקדם. לא, נראיתם אתמול נורא והיום נגד הפועל. נראיתם נורא אתמול נגד מכבי תל אביב. זה מוקדם, יש עוד דרך ארוכה. ממש לא נורא והיום. בעיניי נורא. מה קורה עם שטקוס? זה לא אותו שטקוס שראינו. האם יכול להיות שבכלל תגידו... זה לא אותו שטקוס. רגע, אז נועה, אתם יורים המון נתונים, תנו לי גם להגיד איזה משהו. הקבוצה, אף אחד לא בורח מהמצב של הקבוצה, הליגה היא מאוד מורכבת וקשה, לכן צריך מהר מאוד להחתים מאמן, זה יקרה ב-24 שעות הקרובות. הבן שלך מודאג, אבל הוא גם יחייך בסוף השנה. עכשיו, לגבי שטקוס, אז שטקוס רק לפני שבוע בקריית שמונה המצוין. לא, הוא גם בנבחרת לא היה טוב. וגם, נכון. הוא לא היה טוב בנבחרת ליטה. לא היה טוב בנבחרת ליטה, אז במשחק נגד סרביה לפני כמה שבועות. בסדר, הוא שוער מצוין, זה יכול לקרות.
זה יכול לקרות. הוא יכול לקרות. אפשר גם לשאול מה לגבי תמאס. דיורה יודע, מבין יותר מאיתנו על שוערים. נכון. ושנדקוס רק לפני שבוע בקריית שמונה, במו ידיו הביא נקודה בהופעה. הוא יישאר בינואר, נועם. נועם, אני יכול להגיד לך אפילו לגבי המשחק האחרון. לגבי המשחק האחרון, אם נרד פה לפרטים, אני לא אפרט. הוא לא כזה גרוע היה. וגם הגול שהוא ספג. לא כזה שלא גם, הם סיפחו אותו. הוא הצליח להתעשת ולהציל את הריבאונד, ואם החברים היו קצת עוזרים, אז גם... רגע, אני רק מבקש בקבוצה, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, אני רואה בדף הפייסבוק אפסה, אני רואה פה כל מיני תגובות לא מכובדות. חבר'ה, תרגיעו, אם מי שלא ירגיע, אנחנו נחסום אותו. זאת אומרת, תגובות כאלה שכללות בצורה כשכזו, ואיומים, אנחנו פשוט, אנחנו נחסום אתכם. אני מבקש מכם, תרגיעו, עוד פעם אחת אתה נראה את הסגנון הזה, אנחנו חוסמים אתכם, לא תוכלו יותר להיכנס לתוכנית. אני מבקש, די. בבקשה, נועם. וגם ראינו היום תלונה שגם של יואב קאט, תלונה בהחלט מוצדקת. אתה יודע, הניסיון הזה לפגוע ביואב קאט, התבטק לפה בצורה כזאת מכוערת. זה ראוי לכל גינוי, צריך לעקור את התופעה הזאת מן השורש. אני גם הייתי אדריה לחלק מהדבר הזה, וזה פשוט, אתה יודע מה, זה פשוט תחושת בחילה. אנחנו שמענו, ראינו את הסרטון על אחד כמה וכמה שגם יואב הוא בן לניצולי שואה, אבל בלי שום קשר. נורא והיום, עזב, זה בושה. מבחיל, וטוב. רגע, איתות בירושלים. נועם, למה מגיעים למצב שקהל מגיע במגע כל כך ישיר וכל כך קרוב? מה אתה יכול לעשות? מה, הולך עם האבטחים? מה אתה, מה הוא ראש משלה? מה אתה רוצה? הוא הולך לאימון? כן. שתשאל את התוקפים, את הקומץ שתקף אותו. אין שום, אני אומר, ראוי לכל גינוי, אבל נועם, רגע, אני מצטרף לנו שי ארצי ישראל היום, רגע שלנו מיד עדכונים מירושלים, תישאר איתנו כי זה חשוב לשמוע, תשמע מה אומרים מביתר ואז מיד תגיב מהפועל חיפה, חסות 30 שניות, מיד שי ארצי ישראל היום איתנו. כן, בואו נעצור כאן, והנה עכשיו אנחנו עוברים שי ארצי, ישראל היום, אהלן שי, ערב טוב. ערב טוב, חברים. באולפן גיאור אנטמן, ליאור שלום, נציגו של מוחמד הלך, עוד פעם נציגו של יוסי אבוקסיס, נועם רגב, דובר הפועל חיפה. שי ארצי, מה קורה בבית"ר ירושלים? כי פשוט הופתענו היום מהמינוי של קלינגר, זה היה פשוט מינוי מפתיע. זה היה מינוי מהמפתיעים ביותר. משא ומתן מהיר, אתה אומר. חשבתי שהם החתימו מאמן זר, לא פנו למאמן זר שם בביתה. אוי, לנועם, שואל גם את השאלות, זה בסדר, נועם, כן. א' פנו, אני יכול להגיד לכם שבאמת... איזה בדיוק צוותים זרים יש פנויים בחודש נובמבר? רגע, בוא נשמע רגע את שי ארצי, כן. שמעתי שלוש שאלות ולא באמת הצלחתי לשמוע את השאלה. כן. אני אומר, כן נעשו פניות בשבוע האחרון למספר מאמנים זרים, ואנחנו נפרט וכבר... מאמין למה שאתה אומר, שי, תגיד. שי, אתה מאמין למה שאתה אומר? מה זה? שי, מה זה תפקידו, נועם? מה אתה רוצה, נועם? הוא עיתונאי, שי, הוא לא דובר בתר ושליים. אני שואל אם אתה מאמין למה שאתה אומר. מה זה אני מאמין? אני יודע לעובדות, לפני דברים, לפני ששמו של ניר קלינגר עלה, לפני, אוקיי, לפני יכול להיות, זה אני לא יודע. קלינגר עוד התפטר, והיה את כל הטררם הזה, כבר בתר התחילה בבדיקות אחרי מאמנים זרים, זה דברים שאנחנו פרסמנו בישראל היום, עוד לפני כולם. אלה דברים שמשה חוקק הבעלים של ביתר, הוא בהתחלה, הכיוון שלו היה נטו בעלים זר. אבל הוא ידע שלעכשיו להביא בעלים... אמרת בעלים זר? מאמן, מאמן. זה טעות פרוידנית או שטעות במקום? היה בעיה, כן. די כבר. היה לרמיז את בחכימה. כן. אבל הוא ידע שלהביא מאמן זר שלא היה כאן ולא מכיר את הליגה וכו' וכו'. יהיה לו מאוד ברדק, ולכן הוא הלך על מאמנים שהיו במכבי תל אביב, הוא פנה באופן רשמי לפאקו אסטרן. אבל הוא מאמן קבוצה במקסיקו. נכון, ברגע שבדקו את זה וראו שהפיצוי לקבוצה המקסיקנית יהיה גבוה, והדרישות הכספיות של פאקו גבוהות ירדו מזה, אני אגלה לכם עוד משהו. רגע, יכולו לחכות אולי לערב למשחק שמכבי חיפה מול הפועל תל אביב שבסיומו, ככל הנראה פרד רוטן מאמן זר יסיים את תפקידו. למה? אולי היו לוקחים את הלך. גדי, אולי תקחו את ההלך, לא, אני לא רוצה לביתר שלי, כן, סליחה, כן. בסוף השבוע נעשתה פנייה גם לג'ורדי קרויף, שמאמן כרגע בסין, הליגה שם אמורה להסתיים עוד מספר שבועות, דברים האלה לא התליחו. עכשיו אני, שנייה, אני... תגיד, שי, אני יכול לשאול אותך שאלה? אני יכול לשאול אותך שאלה, שי? שנייה, אנחנו לא מתעממים,
אנחנו יודעים איך הדברים עובדים, אנחנו יודעים איך הדברים עובדים מאחורי הקלעים. השם של ניר קלינגר היה על הפיירול, והשם של רוני לוי היה על הפיירול באופן קבוע. אני אומר לכם את זה בוודאות. שי, אני רוצה לשאול אותך שאלה, זה נראה לך שניר היה מתפטר ומאבד. שמע, זו התוכנית היחידה שהדובר מציג שאלות, אתה מבין? שנה וחצי, אם לא היה לו חוזה סגור בביתר, אם הוא לא היה סגור מביתר, באמת. לא שמעתי שוב, שמעתי רק... שואל אותך שאלה, האם הוא היה מתפטר מהפועל חיפה מבלי שהוא יודע שביתר ירושלים עומדת מאחוריו? אני לא הדובר, לא שמעתי. הוא לא הדובר ביתר, נועה, מה אתה רוצה משי? הוא לא דובר ביתר, אבל אתה עיתונאי, לא? אז הוא מציג... אני מסביר לך, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני אומר לך את העובדות איך שהן, והעובדות איך שהן הן ככה. משה חוגג רצה מאמן זר. העובדות האלה שזה מה שביתר מציגים לך. אני לא אומר לך מה ביתר. אבל זה, נועם הוא עיתונאי, הוא מסקר את המועדון. אתה היית עיתונאי, אתה יודע מה זה נועם. אני לפני שהשם של משה חוגג, שביתר ירושלים, סליחה, לפני שהשם של ניר קלינגר בכלל עלה, אנחנו פרסמנו בישראל היום את כל העובדה הזאת שמשה חוגג מנסה ללכת על מהלך של מאמן זר. אני שוב אמרתי, אנחנו לא מאתמול. שי, קלינגר דרש שינויים בסגל בינואר. תנו לו לדבר, תנו לו רגע לדבר. כן, בבקשה, שי. זה בלתי אפשרי היום. ממש, אני אומר, די, די עם זה ליאור. כן, בבקשה. תקשיבו רגע. כן. אז אני אומר, עוד לפני שהשם של ניר קלינגר עלה, אנחנו פרסמנו בישראל היום את הניסיון של משה חוגג. היו ניסיונות כאלה. עכשיו, באותה נשימה אני אומר לכם, אנחנו לא מתמול בכדורגל, ברור שהשם של ניר קלינגר עלה, ויש מקורבים, ויש שטעו, וגורם שלישי ורביעי, וכולי וכולי. אנחנו לא נולדנו אתמול. וגם רוני לוי היה חזק מאוד בתמונה, והיה גישושים עם אבי נימני בכל הנושא הזה. קלינגר מפול חיפה, אם אולי סגור בביתר ירושלים, זה נראה לך הגיוני? מה אתה רוצה ממנו? שואל בפעם השלישית, האם הוא מתפטר מהפועל חיפה? מה אתה רוצה ממנו אבל? אבל הוא לא הכתובת. נועם הוא לא הכתובת, מה אתה רוצה? הוא רק עיתונאי, בישראל הוא לא רק, הוא מסקר את המועדון. תפנה את השאלה הזאת לאלי אוחנה. כן, מה אתה רוצה ממנו? תפנו ל... תראו, אני יודע שיש גם, בוא נקרא, יצר ומתחים בין הפועל חיפה ולביתר ירושלים, ושני הצדדים דיחו האשמות זה וזה, וזה גם לגיטימי. אז שוב, אני... ביתר ירושלים עשו מעשה מכוער שפנו למאמן תחת חוזה. נקודה. אז למה אתם לא טובים אותם, נועם? אתה יושב בירושלים ומציג את הצד של ביתר. ביתר עשו מעשה מכוער. פנו למאמן תחת חוזה. אז איפה כתב התביעה, נועם? שום תמונה אחרת. נועם. רגע, חבר'ה. שנייה. בוא נעצור. כן, בבקשה, שי ארצי, כן. לא, בוא נעשים דברים מדויקים. א', אני לא נמצא בירושלים, אני גר בעיר אחרת. אחד. הוא מסקר את ביתר, כן? אני מסקר את ביתר. יש לנו חברים בחיפה מסקרים את באר שבע, מה? נו, באמת, נו, כן, בבקשה. אני ארד משידור, זה לא עובד ככה. נכון, אתה צודק. שתיים, אני לא מסקר רק את ביתר ירושלים לתוך העניין, והרמיזות שלך והדברים שאתה מנסה להגיד הם לא לעניין, כי לפני שסקרתי את ביתר ירושלים, הרבה שנים קודם אני מסקר את מכבי תל אביב והפועל תל אביב, אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד שאני איכשהו שייך לקליקה הירושלמית או מייחצן אותך. שי, אני איתך, אני איתך פה. לא, שנייה, אתה תיתן לי לסיים. טוב, גדי, העלית אותי לשידור ואתה מעלה את הכתב של ביתר. אם אתה צריך משהו מני, דבר. נועם רגב, דובר הפועל חיפה, תודה רבה לך, ערב טוב. להתראות. אנחנו נשארים עם שי ארצי בצורה נינוחה. בבקשה, שי, כן. תשמע, אני יכול להבין את זה שהם כועסים והכל טוב. מה הוא מפנה את זה אליך? אבל מה אתה אשם? מה אני קשור? הם נפלו מהפסים בהפועל חיפה, חבר'ה. אני יכול להגיד לכם עכשיו, בואו נפתח עוד משהו. כן. זה להתעסק כל כך בשטויות. כל כך בשטויות. סבבה, היום, יומיים, שלושה. בואו נצא מנקודת הנחה שביתר ירושלים באמת פנתה. ודרך גורם שלישי או לא גורם שלישי, דברים שאני לא יכול להוכיח, ולכן אני לא אפרסם אותם, ואני עומד רק על דברים שאני יכול להוכיח. בוא נגיד שכן. נו, מה, זה לא היה כבר בכדורגל. נו, מה, אלה דברים... הנה, גיורא אנטמן פה. גיורא, בבקשה. שום דבר אצלנו... אני מביא את הקאס של נועם רגע, אבל הוא מופנה לאדם הלא נכון, לשי. מה הוא רוצה משי? אני אומר לשי, תודה, מדווח לנו, מעדכן אותנו מבית ירושלים, מה הוא רוצה ממנו? כן, בבקשה, גיורא. אני רוצה להגיד שתופעות כאלה ויותר חמורות ויותר קלות... בדיוק, בכל העולם. ברור. וזה ימשיך הלאה גם. ככה עובד הכדורגל. פעם אחת הצד השמח יותר או הצד הנהנה יותר, ופעם אחרת הצד הסובל יותר והמפסיד יותר. ככה זה עובד. נכון. אתם יודעים, אני אזכיר לכם משהו. אתם זוכרים, בתחילת עידן ג'ורדי קרויף, כמה מכבי חיפה היו כועסים על ג'ורדי שלכאורה פנה לשחקנים. זה ככה עובד.
אז אפשר לבוא ולהגיד שלא, ולהגיד... דרך גורם שלישי. אבל יש דברים, והם ככה... יש לי השערה, אגב, אבל אני... מה לגבי תוכניות המקצועיות של בית ירושלים, שי, לקראת ינואר? מה הובטח לקלינגר? את מי הוא משאיר? את מי הוא לא משאיר? תראו, זו נקודה מאוד מעניינת. אני יכול להגיד לכם שמבחינת ההנהלה, הם רוצים לעשות שינוי אדיר בסגל. זאת אומרת, מבחינת חוגג ואלי אוחנה, 18 שחקנים לא יהיו בינואר בבית ירושלים. אני כבר אומר לך שזה לא תמיד נכון לעשות את זה בצורה כזאת. זה קשה, שי, עשו טעות. יכול להיות שזה לא יקר. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק השני. החלק השני זה ניר קלינגר. ניר קלינגר מחר בבוקר יעביר את אימון הבכורה. ניר קלינגר, ממה שאני מבין בשיחה שלו עם השחקנים, הוא הולך לבוא עם מסר ולהגיד לכולם, חבר'ה, דף נקי, מתחילים מחדש. כולל ערן לוי? דף נקי, מתחילים, כולל כולם. ככה אני מבין. ואלה דברים שנאמרו... והשאלה של יורין במקומה לגבי ניר קלינגר, כי הרי הוא לא רצה את ערן לוי בהפועל חיפה. גם לא בהפועל באר שבע. שוב, ממה שאני מבין, אלה הדברים שנסגרו בסיכום מול אוחנה וחוגג, שהוא עכשיו נותן הזדמנות לכולם, הזדמנות שווה, מתחילים מאפס, ובחודש וחצי, חודשיים הקרובים לקראת פתיחת החלון העברות, יראו מי מזייף, מי פחות טוב, מי יותר טוב, את מי רוצים לחתוך, את מי לא רוצים לחתוך. בוא נגיד ששחקנים שעד היום 8 משחקים היו כל כך גרועים, אני לא רואה אותם עושים עכשיו מהפך מטורף מבחינה מקצועית ומשנים את היכולת שלהם מקצה לקצב. בוא נגיד שאולי 10 לא ישוחררו ואולי גם 8 לא ישוחררו, אבל לפחות 4-5 שחקנים אני רואה שמהסגל הנוכחי שלא יהיו פה בינואר. שי ארצי, ישראל, אבל מצטער שעברת את כל הזה בהתחלה, אבל הכל הסתדר בסוף. עמדת בזה יפה, אתה תמיד רצוי וראוי כאן בתוכנית שלנו. תודה שי, גם על ההקפצה שעשינו לך תוך כדי התוכנית, תודה. ערב טוב, אנחנו עכשיו 20 שניות פרסומת אחת, ואנחנו נדבר גם על בית"ר ירושלים ושוב על מכבי חיפה לקראת המהפך הערב. אם כן, הערב צפויים לסיים את תפקידם, הצוות ההולנדי צפוי לסיים את תפקידו, אם וכאשר המועדון לא ינצח או יסיים בטק, אם הוא יפסיד או יסיים בטקו. קחו את זה בחשבון, ואז יהיה כאן מחר משדר מיוחד ביום השבתון של ספורט ברשת, אבל רגע, 20 שניות. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת. באולפן גדי מס. מה בקשור? אני צריך, ליאור אמר כותב, גדי תבקש סליחה מאלונה, תהיה, מה עשיתי לאלונה? אני אמרתי משהו על אלונה, מה, אלונה ברקת, מה היא? שהיא משפיעה על קבלת ההחלטות בבית ירושלים. אני לא אמרתי את זה בכלל. לא, הוא כנראה מתכוון כאילו שאלונה, אני לא אמרתי. יש עוד בעלים שמתנהגים בלפנות לשחקנים. לא, שפנו אז לעדן בן בסד, זה זכותה, מה זה, זה קטע מקצועי, מה קרה? היה לו סעיף בחוזה. מסחרי, לגיטימי. רק להרגיע אתכם, יש סוכנים היום שמובילי דעת ומשפיעים מאוד מאוד על מה שקורה בכדורגל הישראלי. הם לפעמים, או לרוב, מקבלים את ההחלטות ועושים בעצמם את כל המסעים ומתנים. השחקן לפעמים לא יודע את זה. וכשאחר כך אתה שומע על איזושהי קבוצה שאומרת, אוי, פנו לשחקן תחת חוזה, אז הסוכנים עושים את זה, וזה נהוג לעשות את זה, וזה חל על כולם. רגע, אבל נמצא איתנו עכשיו על הקו, לא רק שהוא פרשן מקצוען, הוא גם עורך דין, וכולם אומרים לו, תשאלו גם עורכי דין, דלי נוימן, עורך הדין דלי נוימן, ערב טוב. ערב מצוין. ניר קלינגר, עבר, עשה איזשהו מעשה שהוא לא יכול להגן על עצמו, הוא הפר חוזה על פי חוקי העבודה בישראל ולא יכול לחתום בביתר ירושלים, או שאם הוא יתפטר, הוא יכול? אם הוא יתפטר. הוא חשוף או לא חשוף לתביעה מהפועל חיפה? הוא חשוף לתביעה מהפועל חיפה על כך שהוא הפר את החוזה איתם, אבל לא על זה שהוא חתם בביתר ירושלים, כי בארץ יש חוק שנקרא חופש העיסוק. כן. וחוק חופש העיסוק מאפשר לכל אחד לעסוק באיזה תחום שהוא רוצה, איכן שהוא רוצה ומתי שהוא רוצה. רגע, אלא אם כן, יש לו חוזה עם הפועל חיפה, וחוזה, כמו שאתה יודע, צריך לכבד לא רק צד אחד, שני הצדדים. כלומר, הוא חשוף לתביעה מצד הפועל חיפה שיכולה להסתכם בפיצוי כספי. בוודאי, אין לי ספק כבר, אם הוא חתום על חוזה לשנה או לשנתיים. דני, אני אחדד את השאלה.
שחקן כדורגל במכבי תל אביב לא יכול להתפטר ולעבור למכבי חיפה או לביתר ירושלים. השאלה אם זה גם חל על מאמן. אם החוזה הוא דוד צדדי. כי אם יואב קץ היה מפטר את ניר קלינגר, הוא היה צריך או להגיע אותו להסדר או לשלם לו עד סוף העונה או מה שלא היה החוזה שלו. זה השאלה. האם דינו של מאמן הוא כדין שחקן? שחקן זה קצת בעייתי. זה מה שאני אומר, כן. שחקן זה קצת בעייתי, אבל כשאני מאמן, אני מדבר לך על מאמן, יש מה שנקרא חופש העיסוק. גם לשחקן יש חופש עיסוק. לכן יש לך כל מיני ועדות למעמד השחקן, למיניהם בהתאחדות לכדורגל. אבל זה נכון. ולכן הם קובעות מה יהיה גורלו, כמה יעלה, כמה ישלמו, כמה לא ישלמו. אבל באשר למאמן, ברגע שמאמן חותם חוזה עם קבוצה, חלה עליו כל האחריות, כמו שחלה על הקבוצה עצמה. ומי שמפר את החוזה, עליו ישלם. אז הפועל חיפה צריכה להוכיח שהוא הזיק לה. נכון. אבל עכשיו, הערב, הולכים כנראה גם במכבי חיפה לבצע שינוי דרמטי. מה אתה אומר על זה? הם צריכים לשלוח את כל הצוות ההולנדי בעת ובעונה אחת הביתה, או רק אחד מהם? שמע, אני חושב שהגיע הזמן לעשות סדר בדברים. אני חושב שקודם כל מכבי חיפה תנצח היום את המשחק. אז אם הם נצחת את דברי גיאור אנטמן הם נשארים. גם אני. אלעד אסוני התקן כאן אתמול ברדיו חיפה בבוקר ואמר, גם במקרה של הפסד הם הולכים הביתה, ניצחון הם הולכים הביתה. אז זה משהו אחר. אם ילקלה שחר החליט שהם הולכים הביתה, אז הם הולכים הביתה. אני לא נמצא בנעליו או בכובעו של ילקלה, אבל כמו שמכבי חיפה נראית בשנים האחרונות, זה תחנת רכבת למאמנים, למנהלים מקצועיים וכדומה. אני חושב שהגיע הזמן לתת פושחות לשניים, שלושה שחקני עבר שנתנו משהו למכבי חיפה, לדעתי הם יכולים להוציא את העגלה הזו מהבוץ, כי הקבוצה שרויה בבוץ תובעני מאוד מאוד עמוק, ואם לא יעשו כן, תימשך הרכבת ויבוא עוד זר כזה ועוד זר אחר, ויביא הזר הזה עוד הולנדי כזה, או בלגי אחר, או ספרדי כזה. אני חושב, כמו שאמרתי, הגיע הזמן, תן את המשכות לשלושה אנשי מקצוע שעשו דבר כזה. באיזה פוזיציות, דני? בפוזיציה של מנהל מקצועי, כמו למשל יניב קטן כזה, שיש לו הערכה רבה אצל הקהל. אוי, אייל ברקוביץ'. אוי, אייל ברקוביץ'. או מישהו מהסגנון הזה, מהסוג הזה, שמבין דבר אחד או שתיים בכדורגל. זה בדיוק מה שהייתי אומר לו לבית ירושלים, אותו דבר. גם בית ירושלים מתנהלת בשנים האחרונות, לא הכי טוב. טוב, בית הרש לא את אוחנה, אין סמי. בית הרש, אבל אוחנה אמור להיות למעשה האינסטנציה המקצועית הגבוהה. עכשיו, איך הוא באמת תפקד מול ליר קלינגר? הוא סוג של מנהל, יושב ראש של המנהל מקצועי. קלינגר דעתן. אני לא יודע מה התפקיד, התפקיד של אלי אוחנה זה נציג הבעלים של אלי תביב. מה התפקיד שלו היום אצל משה חוגג? דומני שהוא הוגדר כיושב ראש. רגע, הוא יושב ראש המועדון. אז אם הוא יושב ראש המועדון, מאיזה בחינה? מנהלתית או מקצועית? גם וגם. מכל הפנות. טוב, אז הוא חייב והיה גם כן בשבועות האלה, גם כן להתערב ולקבוע דבר אחד. אומרים שאת הרכב בשבת הוא קבע. כלומר, אתה אומר שדני נוימן טועה בדרך שבה הוא מנהלת בית ירושלים, או שהוא למעשה קיבל את הקבוצה, אתה יודע, אתה לא שוקת שבורה אחרי אלי תביב. לא, אני חושב שמי שנמצא בבית ירושלים, אשם במצבה. החל מהשחקנים בראש ובראשונה, המאמנים שהיו, המאמן, ההנהלה, אין ספק בכלל, כי השחקנים שהובאו לבית ירושלים, רובם ככולם לא מתאימים. כן, אבל דני, יש נסיבות מקלות. יש הרבה, עזוב, עזוב, עזבו אותי חבר'ה והלוקשים, נסיבות מקלות, מחנה אימון לא היה בזמן, קשקושים במיץ עגבניות. בתקופה שאנחנו שיחקנו היה מחנה של 48 שעות באיזה בית מלון בקיסריה. אל תבלבלו את המוח, חבר'ה. גיאור אבא, מה אתה אומר? אני מסכים עם דני לגמרי, לא צריך להיראות ככה, גם אם אתה אוסף חבר'ה מהשכונה. אנחנו זורים חול בעיניים של האנשים, כולם, אני רואה שומע פרשנים בכדורגל הישראלי שלא נתנו פס בחיים שלהם, ואומרים, לביתר ירושלים יש סגל טוב, איזה סגל טוב? הגנה פח, כישור אין, התקפה אין, אז איזה סגל טוב? על מה אתם מדברים, חבר'ה? הפועל באר שבע שחררה שלושה שחקנים כי רצתה להתפטר מהם, זה גורש, זה שיימן וזה אייבינדר, מי קלה? אבל אייבינדר מצוין, ראינו אותו בפרום משחקים. אני לא אמרתי. כן, אבל יכול שדודו גורש באמת, אתה יודע, גיאור אדמן יכול, אתה יודע, הראות שאומרים ששוער גם בגיל מבוגר או איזה, אבל משהו קורה לו. סליחה, מה ההבדל בין דודו גורש לאיתמר ניצן? אני מסכים, דני. עזוב, חבר'ה, בחייכם. סך הכל. תראו את ההגנה של ביתר, זה הגנה כמו קבינה שוויצרית מחוררת. אבל היה להם את קרלוס קויאר, למה הם שחררו אותו? הבלם הכי טוב בליגה. גיא לוזון לא רצה אותו. מה זה גיא לוזון? אז אם אלי אוחנה קובע מקצועית, עוד צריך להגיד לאדון גיא לוזון, שב בשקט ידידי. רגע, דני, אני רוצה להמשיך איתך, כי אני נהנה מכל רגע ערב, אתה חד קטר, פרסומת אחת 20 שניות, ואנחנו מיד ממשיכים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ואנחנו, הרבה זמן לא שמעתי דני נוימן, גיאור אנטמן וליאור שלום, שדני נוימן אני... כזה עצבני על ביתר, אומר את מה שהוא חושב, חברים, ביתרי אמיתי. דני כן. זה ביתר, כן. ואי אפשר לקחת לו את זה. אז למה הוא לא זה במערכת? זה... למה דני, הוא למה אתה לא במערכת? לא במערכת? למה יוסי מזרחי לא במערכת? דני, למה? למה אתה לא במערכת? שואל פה ליאור שלום. אני אגיד לך למה, כי אני לא פונה לאף אחד. ומי שרוצה אותי... אבל אלי יוחנה חברך, למה הוא לא פונה אליך? זה צריך לשאול... אדם, אני לא חושב ששיחקתם יחד, אולי עונה... לא, שיחקנו שתיים אותי יחד, אבל לא, זה לא שייך. אם מי שרוצה אותי, יודע איפה להשיג אותי, תאמין לי. אבל אני אגיד לכם עוד שלושה משפטים. בבקשה. מקצועיים. כחילה מהמצטיינים שבעונה שעברה. נכון. איפה הוא? הוא על הספסל כל העונה, למה? זוזון חושב שהוא צריך להיות על הספסל? איפה המנהלים המקצועיים? להגיד לו, אדוני, שחקן בית. אבל הוא זה כבר לא בביתר, אז אתמול יכולים לא להרכיב אותו. הוא משחק במשחק הבא. אז אני מדבר על העניין של קודם כל התקופה שלו, זו סך הכל המרטן, אז רק בישראל מתורגמן יכול להיות מאמן. אתם מבינים פה מה קרה? המתורגמן של פרננדז אימן את ביתר בשבת. אבל גם מוריניו התחיל ככה. דני, בוא נסנגר קצת את דוד מרטן. גם מוריניו המתורגמן של בובי רובסון. 100%, אז מרטן יאמן את... לא, אני אומר, אני חייב לתת פה את הצד השני. חבר'ה, תקשיבו טוב עוד דבר. מבחינה מקצועית, אבל אני רואה את כל המשחקים של ביתר. כשביתר בפיגור ומשחק ורן, אז המאמן לוזון מוציא את ורן ומכניס את... את ה... דובקי. לא, לא. יעקב סילבסטר. יעקב סילבסטר. לחילופין, שסילבסטר פותח וביתר בפיגור, הוא מוציא סילבסטר ומחליף את ברן. תגיד לי, זה יכול להיות דבר כזה, דקה 60, דקה 70, קבוצה בפיגור, אתה מוציא חלוץ, מחליף חלוץ, תוציא קשר, שחקן הגנה, תכניס עוד חלוץ, כי אם אתה בפיגור 1-0, הוא מפסיד 2-0, זה נוח. אני חושב שקרו דברים בביתר ירושלים, לא יודע מי קובע, לא יודע מה קובעים, הרבה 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 תיקונים צריכים לעשות בביתר ירושלים, בראש ובראשונה להגיע כיום, אם ביתר ירושלים רוצה להגיע לאיזה פלייאוף עליון בטעות, היא צריכה להביא היום ארבעה שחקנים בדחיפות. בלם, קשר עושה משחק, חלוץ ומגן ימני. חבר'ה, אני נכנס לאיזה... תודה רבה לך, דני נוימן, ערב טוב. וואי, היה ערב חד קטר, ויגאל גולדשטיין, ספורט 5 מצטרף היום עכשיו. אהלן, יגאל, ערב טוב. אהלן, חברים, ערב מצוין. גיאור אנטמן, ליאור, שלום. תגיד לי בבקשה, יגאל גולדשטיין, מה קורה עם בני בן זקן בסכנין? האמת שבני בן זקן זו הפתעה גמורה של היום, כי אם היית... נשאר בתפקידו? כן. אם היית שואלת אותי את השאלה הזו בשעות הבוקר, הייתי אומר לך, לפני הפגישה בין בן זקן להנהלת סכנין, הייתי אומר לך בוודאות שבני בן זקן לא יהיה המאמן במשחק הקרוב, לא יעמוד על הקווים, אבל הם שינו את ההחלטה, כנראה שבני בן זקן הקסים אותם שם... לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך, יש הרי עוד משחק, ולאחריו שלושה שבועות פגרה, ולדעתי הוא קיבל את המשחק הבא. אי אפשר לעבוד עליך. לתת לו את המשחק הבא, וזה זמן גם לבדוק מאמנים אחרים בשוק. הוא קיבל אוויר לעוד משחק. הוא קיבל אוויר לעוד משחק, אבל הוא קיבל גם את אבו יונס מרוכח, כי אבו יונס לאחר המשחק ביום שבת היה זוהם, זעף בו ליד שחקנים, זה היה מחזות, שאתה יודע, לא רואים הרבה... נגד מי שחקנים במשחק הקרוב? מכבי תל אביב, משחק... משחק קל! דווקא זה משחק הכי קל. כן, משחק קל. כן, אז הוא מגיע לאימון, עוד לפני האימון מגיע אבו יונס, עושה שיחה לשחקנים, אומר שהוא יקנוס את אותם שחקנים ששחקו בספסל. מי שראה את השידור של המשחק ומי שראה את התוכניות של סיכום המחזור, ראה שחקנים, שחקנים יושבים בספסל וצוחקים, מראה מכוער. איזה שחקנים, יגאל? אני ראיתי, אני ראיתי, אני הולך לקנוס כל הספסל. מה, צחקו שם? אני לא ראיתי את המשחק. ישבו בבדיחות הדעת. זרקו אחד על השני. כן, קיבל גיבוי מההנהלה. ההנהלה יורדת על השחקנים, אומרת שמי שלא יהיה טוב, שחקנים פה ישוחררו, ושבאמת עכשיו כולם נבחנים בסוכית מגדלת. זה מה שקורה בסכנין. אנחנו עוברים לעוד קבוצות? כן, הפועל חדרה הענקית. הפועל חדרה זה סיפור פשוט מדהים. היא מגיעה למשחק הזה לחץ על הכתפיים, אחרי הפסד ראשון, ולא סתם הפסד, תבוסה שהקבוצה הזו חוטפת. מגיע למשחק, משחקת פתוח לחלוטין, אומרים בהנהלה, יש פה מילה שאסור להגיד אותה ברדיו, אני לא אגיד את המילה הזאת. אז אל תגיד, כן. אז לניסו אביטן יש כי אם משהו עשה בדקות האחרונות, אף מאמן לא היה עושה את זה. יש לו קריזמה, יש לו קריזמה, יגאל. לא, משחק שהולך ל-2-2, מוציא קשר אחורי, דקה 88, מכניס שחקן התקפה סלים ממש, שמתחיל את המהלך. הוא ניר קניגר של העונה שעברה. שמוביל לשער, זה פשוט מדהים.
מה שחדרה עושה עם 19 נקודות, מדברים שם על 28 נקודות בסוף הסיבוב הראשון, ו-28 נקודות בסוף הסיבוב הראשון, אם הקבוצה הזו משיגה... נשארו בליגה, זהו! נשארת בליגה, היא מועמדת לפלייאוף עליון. מה שקורה שם זה פשוט הצגה, פשוט מדהים. אתמול מי שהיה האווירה גם, למרות שמדובר רק ב-1700 תועדים, יש הקהל שם, הוא תומך, הקהל... אני צופה שבינואר לפחות שני שחקנים עוזבים אותם לטובת קבוצות פה. למכבי חיפה. הלוואי. או למכבי, או לבאר שבע. פלומן. זה על הפרק. זה יכול בהחלט להיות, אבל השאלה שוב, כמה ישלמו? כי יש שם סעיפי סיעה, פלומן, קבוצה שתשים, 500,000 יורו, תיקח אותו, אין פה... זה זול. אין הוא בכלל שאלה. אבל אתה יודע, שחקן שמבשל שני שערים ועושה דריבל, אני לא רוצה להעליב חלילה את המגנים הנפלאים של אשדוד, היה שם תום בן זקן, אני חושב שעד עכשיו יש לו סחרחורת ממה שפלומן עשה לו אתמול. הייתה התקפה שהוא עבר אותו בין הרגליים וחזר אחורה, יותר משפיל מזה אין, הוא עושה מה שעולה על רוחו, בלקר הדשא פלומן, קווין טפוקו, משחק פנטסטי שלו, להוסיף את השער, כשער אחורי הצרפתי, מה שניסו אביטן עושה זה פשוט פשוט מדהים. מדהים, ואתה יודע מה, אם הוא היה פנוי, אז אולי מכבי חיפה אתה מביאה אותו, אבל יוסי אבוקסיס כרגע זה הקרב. אני חושב שזה עוד מוקדם, אני חושב שאם הוא יעשה את העונה הזאת טובה בקיץ, הוא יהיה מלפפון הכי לוהט של ליגת העל. והוא ראוי לכך. חתום בחדרה, אתה מדבר על השחקן. הם הכתימו אותו, אלה שלוש... אבל שתי משכורות פיצוי יכול לעזוב, הוא כבר הכין את הקרקע, נכון יגאל? נכון. לאבוקסיס יש גם סיף ששחררו למכבי חיפה, כל אחד מכין את השחרור, את הסיף שלו. ככה צריך לעשות. יגאל גולדשטיין, ספורט 5, המון תודה, שיהיה לך ערב טוב. ערב מעולה. פרסומת אחרונה. 20 שניות. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. באולפן גדי מס. כן, ולפני סיום אנחנו עוברים לאימורים על התוצאות. אתם יכולים להשאיר מהר בדף הפייסבוק ספורט ברשת לעלות הסיום, אנחנו נקריא פה את ההודעות. מה אתם אומרים הערב? מכבי חיפה, הפועל תל אביב, גיורא אטמן, אימור שלך? 2-0 מכבי חיפה. ליאור שלום, אימור שלך? אלי מור, זיכרונו לברכה, אמר נפרק אותם 1-0, אבל הוא היה עוד הפועל תל אביב, נעביר את זה למכבי חיפה. אני אומר ערב 2-0 למכבי חיפה, אפילו 3-1 למכבי חיפה. חשבתי שאתה שואל על האימורים מחר. רגע, ומחר האם תהיה... ומחר בחירות, מה אתם אומרים אימורים? מהפך. מהפך בחיפה? לדעתי. אני עם גיורא, מהפך בדו ספרתי. מהפך בחיפה, וגם מהפך פה אולי מחר כאן בתוכנית, אם יש מחר, אם מכבי חיפה מחר, באמת, כפי שהשמועות רצות, תחליף את צוות האימון שלה, יהיה כאן משדר מיוחד כאן של ספורט ברשת בשעה 5. אם יתברר שלא היה כלום, כי אין כלום, אז אנחנו נצטרף לשבתון. תודה רבה לגיורא אנטמן, תודה רבה לליאור שלום, תודה רבה כמובן לאווירה מויאל שהיה להפקה וביצוע טכניקה באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס, מאחל לכולם ערב טוב. תודה כמובן לאביחי נס שלי היום שסייע לו בהפקה. יפה אביחי, להשתמע.